מוליך את האנרגיה לעבר תמסורת, המגבירה את מהירות הסיבוב עד פי 100, ומניעה גנרטור המפיק אנרגיה חשמלית. טורבינת הרוח מצוידת במערכת בקרה, המבצעת שינוי בכיוון הטורבינה ובפסיעת הלהבים, כדי לנצל בצורה מיטבית את אנרגיית הרוח. בכל שנה בממוצע 5 מיליון ניסיונות תקיפה של מחשבי חברת חשמל, תקיפות סייבר. בכל שנה 5 מיליון ניסיונות תקיפה של מחשבי חברת חשמל. סייבר, לוחמת סייבר. כן, כן. יש до 5 מיליונов תקיפה? כן, של סייבר. 5 מיליון בשנה. בממוצע. Проникновение в эту систему Cyber взрывают у нас 5 миллионов случаев за каждый год. לא יודע אם שמתם לב, עד עכשיו זה לא הצליח לאויב כל כך. Это до сих пор не очень помогает врагам. וזה בגלל שיש מי שנלחם בתופעה הזאת. Это только благодаря тому, что кто-то борется с этим явлением. קוראים להם לוחמי הסייבר של חברת חשמל. Их называют борцы сайбера חברת חשמל, электростанции. אנחנו נראה את הסרטון של 5 דקות שיסביר על לוחמת סייבר, זה יהיה הסרטון האחרון לחלק הזה, ומיד אחריו אתם תפגשו את עידו ותצאו לסיור בתחנה. אבל קשה לשאול ממני כמה שאלות. אין בעיה, בכיף. אני אשאל את השאלות עכשיו אם אתם רוצים. Окей. Сейчас, во-первых, мы посмотрим фильм, который идет 5 минут, который именно рассказывает о том, как борется с взрыванием вот этого сайбера, так называемые борцы Хеврат Хашмаля против сайбера, против проникновения. Но прежде чем он покажет этот фильм, здесь были вопросы, поэтому, ну, немного, да? Если есть вопросы, задавайте, я переведу, он ответит. הייתה, יש מידע באינטרנט שרוצים לסגור את חברת חשמל בחדרה. האם זה אמת? את התחנה הזו לא יסגרו. היא תחנה שעלתה הרבה יותר מדי כסף ויותר מדי חזקה ומרכזית כדי שיסגרו אותה. אז אני לא יודע מי כתב שיסגרו אותה, אבל כן הופכים אותה לתחנה שעובדת על גז במקום פחם. Ее не закроют, ее переориентируют скорее на газ с угля. Закрыть ее нереально, она такая большая, столько денег вложено в ее строительство, и она такая мощная и такая, как сказать, рентабельная, в общем-то, что это он не знает. Еще вопрос. А есть уже технология выработки электричества с помощью углового моря? האם יש טכנולוגיה מפיקי חשמל בכוח של גלי ים? יש טכנולוגיה כזו שקיימת בעולם, וגם בישראל יש פרויקט אחד בנמל יפו. בנמל יפו, לדוגמה, תדמיינו שיש בעצם כמו חומה, מהחומה יוצאות זרועות הידראוליות שמחוברות לחצי סירה, חצי סירה. וכשבעצם מגיעים הגלים, הם דוחפים את החצי סירה הזאת, ואז הזרועות ההידראוליות דוחסות שמן לתוך אלטרנטור שמפיק חשמל. У нас есть, во всем мире есть, у нас есть подобный проект, который в порту Яфа. Мне очень сложно это что-то объяснить, потому что он это объяснил. Есть, стоит стена, в нее бьется какая-то лодка, поднимаются какие-то гидравлические течения. Серьезно, я могу его по слову сейчас попросить, и я тогда объясню. Ну, короче говоря, есть. Опыт работы. לא יודע, בלתי רוסית, אני אוכל... כן, אני פשוט נכנס לזה. הכל טוב, הכל בסדר. יש וопросы? יש עוד שאלות? Чье, в смысле, из какой страны? הוא שואל את המכשירים, הכל, ציוד, מי מספק? הטורבינות שלנו זה של חברת מן, והגנרטור של ג'נרל אלקטריק. גנרטורים של General Electric и компания MAN. כן. אתם תדברו על זה, יש פה שני סוגים שונים. הישנים, 360 מגוואט, והחדשים שלנו הם 575 מגוואט, והטורבינות של הגז שעומדות לקום 630 מגוואט. Атомная что? Атомная электростанция АЭС в Израиле. כאן
למה אין בישראל אנרגיה גרעינית? בעיקרון יש בעיה אחת עיקרית. מי שרוצה לייצר חשמל מאנרגיה גרעינית, חייב לזמן את הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, שזה גוף בינלאומי שנותן לך אישור לעשות את זה. הבעיה עם הסוכנות... אוקיי. Для того, чтобы это задействовать,